הנושא שלנו היום הוא מקרו. כאשר דיברנו על תהליך הקומפילציה, אמרנו שהשלב הראשוני בו היא איזושהי תוכנית בשם פרי-פרוססור, או בעברית קדם מעבד. בפועל זאת היא למעשה תוכנית שלוקחת את הקוד שלנו ומבצעת עליו עיבוד ראשוני. והיא עושה זאת, שימו לב, לפני הקומפיילר, ומכאן מגיע השם של אותה התוכנית כקדם מעבד. עיקר באמת השיעור שלנו, אנחנו נתעסק עם איזושהי הנחיה ספציפית של קדם מעבד שנקראת define, ומה שבגדול היא עושה, היא משמשת אותנו להגדרה של מקרו. עכשיו, מה זה בכלל מקרו? מקרו הם מזהים שמוגדרים על ידי אותו ה-define. בעזרתם, ניתן להגדיר את השימו לב כאילו אותו המקרו, הוא קבוע או פונקציה, מה שהם לא באמת, אבל הם יתנו לנו את אותו האפקט. ובכל מקום בתוכנית שאנחנו נשתמש באותם המקרואים הללו, הם בפועל יוחלפו על ידי אותו קדם מעבד לערך או לגוף שלמעשה ניתן להם. במידה ואנחנו אומרים שאנחנו מגדירים איזשהו מקרו שכאילו הוא קבוע, בפועל קדם מעבד יחליף אותו בסופו של דבר לערך שאנחנו למעשה ניתן. או שאם אנחנו אומרים שאותו המקרו הוא כאילו פונקציה, למעשה הוא יוחלף בסופו של דבר לידי קדם המעבד לאותו הגוף שכביכול אנחנו ניתן. עכשיו, אותו קדם המעבד כמו שלמדנו, למעשה מתחזק טבלת סימנים, ובה שתי עמודות, מזהה וערך. בואו נבין את זה על ידי דוגמה. בואו נגיד שאנחנו רוצים להגדיר איזשהו מקרו שהוא כאילו קבוע. איך נוכל לעשות זאת? נשתמש באותה הנחיה לקדם המעבד שנקרא define, נבחר באמת איזשהו מזהה שנרצה כביכול עבור אותו במרכאות קבוע שלנו, אז נגיד קראתי לזה buff size, וניתן פה למעשה את הערך שכביכול אמור למעשה להתחלף בדבר הזה. אז בואו נגיד פה 128. מה שלמעשה יקרה, בסופו של דבר אותו קדם מעבד, נכון? חשוב לסיים פה את אותה ההוראה הזאת, הוא למעשה אומר אוקיי, יש לי פה את אותו המזהה הזה, את אותו המקרו הזה, buff size, אוקיי? אני שם אותו באיזושהי שורה חדשה אצלי בטבלה, וכנגדו, בעמודה למעשה השנייה באותה השורה, אני למעשה אשים פה את הערך 128. בפועל, מה שלמעשה יקרה, בכל מקום בתוכנית שאנחנו נשתמש עם אותו המקרו, אותו המזהה, זה למעשה buff size, מה שלמעשה יקרה, אותו קדם המעבד יחליף אותו בערך 128, נכון? כי הוא רואה בטבלה שלו, הוא אומר, אוקיי, המקרו הזה למעשה אצלי פה מוגדר, נכון? אז כאשר אני רואה את אצלי איפשהו בתוכנית שמשתמשים בו, כאשר אני נמצא, אני הקדם המעבד באותו השלב הזה, מה שאני עושה, אני מחליף פה את אותו הבאף זייז ב-128. כך למעשה ביצענו כביכול סוג של הגדרה של קבוע. אבל, ויש פה אבל גדול, צריך להבין, כאשר אותו השלב של קדם המעבד למעשה מסתיים, אותו קבוע, אותו כביכול מקרו הזה, אותו המזהה, למעשה נעלם. לכן, היכולת של הקומפיילר למצוא שגיאות ולהעיר עליהם, היא כמובן קטנה יותר, מאשר באמת היינו מבצעים איזושהי הגדרה של קבוע בדרך באמת הרגילה. עכשיו בואו נעיף מבט בקובץ מקפייל שנשתמש בו היום, אז קודם אנחנו כמובן צריכים להבין ממה התוכנית שלנו למעשה מורכבת. אז היא מורכבת אך ורק מקובץ מקרו אחד, מקובץ בשם main.c. אוקיי? עכשיו במקפייל עצמו, כמו שלמדנו עד עכשיו, שעדיין זה עוד יחסית חדש לנו, מה שלמעשה עשינו שם בגדול, זה כביכול בסופו של דבר ליצור את אותו קובץ הרצה בינארי שלנו, ואנחנו עושים זאת על ידי באמת מקפייל, כי אנחנו יכולים למעשה בעזרתה, להשתמש באמת בעובדה שלמעשה אנחנו מחלקים את התוכנית שלנו לקבצים וכך למעשה נוכל לקצר את הזמן של הקימפול סלס קישור שבמידה ואנחנו משנים פה איזשהו באמת קובץ לא נצטרך לשנות פה את הכל אלא באמת רק מה שמוביל פה לכל אותו הקובץ הזה אוקיי? וככה למעשה לחסוך זמן וגם כן כמובן לקשר עכשיו הסיבה הזאת לא רלוונטית למקרה שלנו הספציפי היום, כי למעשה התוכנית שלנו מורכבת אך ורק מקובץ אחד, אז בכל מקרה כאשר אני אבצע בו למעשה שינוי, אני אצטרך כן לקמפל באמת מחדש וגם כן לקשר מחדש, ככה שבאמת אין פה עניין של חיסכון אולי בזמן, אבל מה שכן יש פה חיסכון ובגלל זה גם כן אני כן החלטתי לשים אותו במקפייל, שאני לא אצטרך כל פעם להקליד מחדש את אותה ההוראה של הקימפול קובץ המקור מ.c והקישור של אותו קובץ האובייקט מ.o. אני פשוט רק רושם Mac וזה יעשה את העבודה עבורי. עכשיו, Mac file, אנחנו נוכל לעשות שם באמת עוד דברים כמו שאנחנו נראה גם כן היום.
בכל מקרה, בואו נתחיל קודם כל עם מה שאנחנו כבר מכירים, את אותו קובץ הרצה בינארי שלנו, אז אנחנו למעשה מסתכלים פה על העץ הזה שכאן, שהוא למעשה העץ הראשון כביכול אצלנו בתוך אותו המק פייל. אז דבר ראשון, מה אנחנו למעשה אומרים? שיש לנו פה קובץ הרצה בינארי שאנחנו קוראים לו פרוג, שהוא למעשה מורכב מקובץ אובייקט בשם main.o, ובמידה ואותו הקובץ הזה חדש מהקובץ הזה, מה שנרצה לעשות זה לבצע למעשה או פעם ראשונה קישור, או בפעמים האחרות קישור מחדש, ואם לצורך העניין, נכון, הקובץ הזה main.o, הוא גם כן מורכב מקובץ אחר, הוא מורכב מהקובץ המקור main.c, אוקיי? וכאשר אותו main.c, יותר חדש לנו ממי.o, מה שנרצה לעשות זה לבצע קימפול מחדש, או כמובן זה הקימפול הראשוני עצמו. אוקיי? אז זה באמת לגבי זה. אז ככה נראה כביכול אותו העץ שלנו, תשימו לב, אותו הקובץ הזה מי.c, זהו למעשה קובץ המקור, ואותו הקובץ הזה לא מורכב משום קובץ אחר. ולכן הוא באמת צומת העלה אצלנו באותו העץ, ואילו אותו שם של אותו קובץ הרצה בינארי שלנו, אותו הפרוג, הוא למעשה השורש. עכשיו, איך שבגדול מק עצמה עובדת, נכון, במקרה הזה היא מתחילה פה, אז מתחילה פה עם העץ הזה, אומנם באמת אנחנו רואים שההוראה הראשונה פה זה הדבר הזה שכאן, אבל בפועל, כמו שאתם יכולים לראות, כמו שגם כן החצים למעשה מראים, וגם כן לפי היגיון, כי למעשה הקובץ הזה מורכב מזה שמורכב מזה, אנחנו הולכים דווקא בצורה רקורסיבית על אותו העץ. כלומר, קודם כל באמת אנחנו מתחילים למעשה את ההוראה הזאתי, ואז אנחנו עולים בעלי אותו העץ, עד שמגיעים באמת לאותו השורש, ומגיעים למעשה לזאתי. לכן באמת קודם כל מתבצע הקימפול, ורק לאחר מכן מתבצע הקישור. אז זה באמת עכשיו שאותו הפקודה המייק שאנחנו נקרא לה, זה מה שהיא למעשה תעשה, כמו שאנחנו נוכל באמת לראות. אוקיי? אתם יכולים לראות, קודם כל מקמפל, אחרי זה באמת מקשר. ונוצרנו פה אותו קובץ הרצה בינארי. בואו נראה רק למחוק את זה. עכשיו, מה שכן, אם תשימו לב, בקובץ שלנו, אותו המק פייל, יש לנו יותר כרגע באמת מעץ כזה אחד. כי אני רוצה לבצע פה עוד איזשהו משהו שאנחנו נתעסק בו היום, ולהקל על עצמנו כל פעם לרשום באמת את אותה ההוראה הזאת. אז בואו קודם כל נראה. אז יש לנו פה את אותו, מה שקראנו לו פה פרי, אוקיי? והוא למעשה יהיה כביכול מורכב פשוט מ-main.c, מקובץ המקור שלנו. אוקיי? מה שלמעשה יקרה, אז בגדול כל פעם שאנחנו נקרא למעשה ל-make ונעשה רווח ונעשה פרי, לא בדיוק נקרא אלא נשתמש כי זה לא באמת פונקציה אלא זה תוכנית, אז מה שלמעשה יקרה זאת ההוראה הבאה. אנחנו למעשה אומרים שאנחנו רוצים שאותו הקומפיילר שלנו GCC בתהליך הקומפילציה, כאשר באמת אנחנו נגיע לסיום אותו השלב הראשוני של קדם המעבד שלנו, הוא יעצור שם. וכך למעשה גם כן נוכל לראות את הפלט עצמו של אותו הקדם המעבד שלנו. אוקיי? אז במקום שאני כל פעם לרשום את זה, אני פשוט יוכל לרשום make pre. אוקיי? וכך למעשה, אז make יודעת, אוקיי, אתה לא מדבר איתי כרגע להתחיל באמת מכאן, אלא אתה מתחיל איתי לדבר על פה, ומסתכלת פה כביכול על אותו העץ, ולמעשה עובדת באמת על פיו, וזה מה שהיא עושה. עכשיו, בואו רגע נעשה קליר. אם לצורך העניין אז הייתי רושם make והייתי רושם prog, אז בגדול אני אומר לו נכון, אוקיי, תראי, יש לי פה את אותו העץ הזה, נכון, עם אותו השורש שלנו, אותו הפרוג הזה, אז תעשי לי למעשה את זה. כלומר, אין באמת הבדל, אז במקרה הספציפי שלנו, בין אם אני ארשום רק make, כי זה בכל מקרה אותו העץ הראשוני פה בתוך אותו הקובץ, או אם אני ארשום ספציפית make prog, ואז להגיד לו כביכול, תתחיל לי פה באמת מאותו השורש של העץ הזה כאן. אתם יכולים לראות, אנחנו נקבל פה בדיוק את אותו אפקט, כמו שפשוט היינו רושמים רק make וזהו. אז עכשיו למעשה הסיבה לאותו העץ השני שלנו כביכול, במקום שאני ארשום כל פעם, כי אנחנו נשתמש בזה היום באמת הרבה, לראות מה הפלט של אותו קדם מעבד שלנו, אני פשוט ארשום make pre, וזה למעשה יציג לנו את זה. אז כמו שאמרנו, קודם כל בואו נראה באמת את ההגדרה עצמה של מקרו, שהוא כביכול כאילו באמת קבוע, אז הנה אתם יכולים לראות, define אותו בפזייז 128, והנה למעשה התוכנית שלנו עצמה. אני למעשה אומר שאני רוצה להשתמש באותו המקרו הזה, למעשה להגדיר לנו מהו יהיה גודל של אותו הבאפר שלנו כאן,
ובוא נראה איך הדבר הזה למעשה עובד. אז מה שאני רוצה לעשות, זה לא נבצע את כל תהליך הקומפילציה, אלא אנחנו נעצור ממש בתום של אותו השלב הראשוני שלנו, אותו השלב של הקדם מעבד. נראה מה הפלט שלמעשה ייווצר לנו אחרי שקדם מעבד, אותו התוכנית הזאת למעשה עברה על הקובץ שלנו, וביצע את אותו העיבוד הראשוני. אז בואו נראה, בואו נעשה פה רק אולי קליר, ואני רושם פה make, ואני רושם פה pre, אוקיי? מה שמתבצע זה GCC עם אותו הפלג מינוס C גדולה, ועל אותו הקובץ הזה מנקודה C, או הגרון שלי. בכל מקרה בואו נסתכל איך הדבר הזה נראה, אתם יכולים לראות שאומנם באמת אני כתבתי את ההוראה בצורה הזאת, קדם המעבד, נכון? עם בעזרת אותו המקרו הזה שלמעשה הגדרנו כאן, הוא אומר אוקיי, אני באמת רואה שיש לי פה את אותו המקרו הזה בפזה, אז השתמשת בו למעשה פה בתוכנית, אני כקדם מעבד מסתכל אצלי בטבלה, ואני רואה באמת שאותו הבפזה הזה נמצא אצלי באיזושהי שורה, מה אני אמור לעשות, אני אמור לבוא לעמודה ממולו, נכון? ולמעשה להחליף פה את אותו המקרו הזה באותו הערך שלמעשה נתת. וזה מה שאנחנו באמת יכולים לראות גם כן כאן, זה מה שלמעשה מתבצע, וגם כן זה למה כביכול זה כאילו באמת נותן את אותו אפקט של למעשה קבוע. לפחות עד שאותו השלב של הקדם מעבד למעשה מתבצע. נמשיך. מקרו שהוא כאילו פונקציה. איך נוכל לעשות כזה דבר? אז נוכל להשתמש באותה הנחיה לקדם מעבד שנקרא define, על מנת שנוכל להגדיר מקרו נגיד בשם double, וכדי שקדם מעבד למעשה יבין שאנחנו מנסים להגדיר מקרו שהוא כאילו פונקציה ולא מקרו שהוא כאילו קבוע, כמו שעשינו קודם לכן, אז נצטרך למעשה לספק פה את אותם הסוגריים, וכך הוא יוכל למעשה להבין זאת. עכשיו במקרה הספציפי שלנו כאן אתם יכולים לראות שאת הסוגריים הללו השארתי אותם לא ריקים. עכשיו בואו נגיד כמו שאמרנו כרגע, בואו נגיד שכאילו אותו הדאבל הזה הוא פונקציה, אז מה שלמעשה אנחנו רואים פה, כאן למעשה אנחנו אומרים אותה במרכאות אותה הפונקציה הזאת דאבל מקבל את הפרמטר בשם A, ולמעשה הגוף שלה של אותה הפונקציה, מה שהיא אמורה לעשות זה פשוט לבצע פה את החיבור של אותו הפרמטר בעצמו, אוקיי? איזשהו דבר קטן ששכחתי לדבר עליו ולכן אני מוסיף אותו בדיוק באיפה שצריך להיות בעריכה עצמה. אז אמרנו שבגדול ככה למעשה אנחנו מגדירים מקרו שהוא למעשה כאילו פונקציה, אוקיי? עכשיו פה זה איזשהו פרמטר, נכון? שאנחנו למעשה מקבלים. עכשיו, מה שאנחנו נצטרך לעשות זה למעשה לדרוש שלמעשה הפרמטרים של אותם המקרואים שלנו הם יהיו למעשה שמות ייחודיים. למה? שלא יקרה מצב שיש לנו בדיוק את אותו השמות האלו, נכון? או אותם הסימבולים הללו אצלנו בתוכנית, ולמעשה זה יגרום לבלבול. אז אני במקרה בחרתי להשאיר את זה כ-A גדולה, נכון? גם כן אחרי זה כתבתי B גדולה בהמשך, אתם תראו. אבל כי אני פשוט לא משתמש עם כאלו דברים אצלי בתוכנית, אבל במידה וכן אתם חושבים שאתם עלולים להשתמש, אז אולי תעשו נגיד כזה דבר או משהו אחר, אוקיי? שבאמת יהיה סימן כזה ייחודי. עכשיו, עוד הפעם, חשוב מאוד לזכור, כשאנחנו מדברים למעשה על מקרו, זה לא באמת קבוע, כמו שזה לא באמת גם כן פה פונקציה, אבל זה נותן לנו כביכול את אותו האפקט, כמו שאנחנו גם כן נראה עכשיו, בעזרת באמת הפלט של אותו הקדם המעבד. עכשיו, בוא נגיד ש אנחנו רוצים להשתמש פה באותו המקרו הזה, ותשימו לב מבחינת הדיבור שאני אומר, אתם יכולים לראות פה, הנה פה אותו המקרו שלמעשה אמרנו, ואני אומר שאני רוצה להדפיס פה מספר שלם, ותשימו לב למינוח שאני כרגע אומר, אני כרגע משתמש פה במקרו, אני לא קורא לו, כי עוד הפעם הדבר הזה זה לא פונקציה, אין פה את אותו הפריים של הפונקציה בכל הסיפור, ולכן אני לא יכול להגיד שאני קורא לדאבל, אלא אני משתמש פה פשוט במקרו הזה דאבל. עכשיו, מה שבגדול יקרה, אם אני נגיד אעשה פה make, אוקיי, ואני אריץ פה את אותו הפרוג שנוצר לנו, אתם יכולים לראות, קיבלנו פה למעשה 2. מה בגדול קורה? בואו נבין פה על ידי באמת אותו השלב של הפלט של אותו קדם מעבד שלנו. אז אתם יכולים לראות שבפועל, מה שלמעשה קורה, כאשר אותו העיבוד הראשוני הזה למעשה מתבצע, אותו הדאבל הזה 1 למעשה מוחלף לנו ב 1 פלוס 1. וכמובן, אז אני אומר 1 פלוס 1, אז בסופו של דבר התוצאה של זה, זה למעשה 2, כמו שבאמת ציפינו שיקרה, וגם כן במידה והייתי עושה את זה ממש כפונקציה, זאת למעשה התוצאה שהייתי מצפה שיקרה. עכשיו, איך למעשה הדבר הזה עובד? אז כמו גם כן כאן, יש פה אותה טבלה של אותו קדם המעבד, טבלת סימנים שלו,
נכון, אותו המזהה הזה, דאבל A למעשה נמצא לי גם כן פה בשורה אחרת, אוקיי? מה שכן, הוא מבין בגלל עוד הפעם איך שלמעשה אמרנו, שגם כן הוא, אנחנו עוזרים לו להבחין באמת שמדובר במקרו הזה לא כקבוע, לא כאילו זה קבוע, אלא זה כאילו זה פונקציה, אז הוא מבין שאותו A הזה, זה כביכול איזשהו משהו שאנחנו מתכוונים לשלוח, ולמעשה להשתמש בו כביכול כאילו זה סוג של פרמטר כזה, אוקיי? אז יש לו פה את אותו הדאבל A, אז אנחנו למעשה אומרים דאבל אחד, אוקיי? אז יש לנו פה את אותו הדאבל A, והוא יודע שכאשר הוא רואה איכן שהוא באמת בתוכנית שלנו שאנחנו משתמשים פה באותו המקרו הזה דאבל A, מה הוא אמור למעשה לעשות? הוא אמור להחליף אותו כביכול באותו הגוף של הפונקציה שלמעשה סיפקנו במה שהיא אמורה לעשות, שזה כביכול כאילו אותו ערך או אותו הגוף של אותה הפונקציה אם תרצו. אז זה פשוט מה שהוא עושה לנו כל הזמן, זה נטו החלפה של למעשה מחרוזות, אוקיי? הוא מחליף לנו למעשה את אותו השם הזה של המקרו, פשוט בערך, או אם תרצו בגוף שלו, אוקיי? וזה מה שלמעשה זה עושה כדי המעבד, כאשר אנחנו מדברים פה על אותו ההנחיה הזאת, define. ולכן במקרה הזה, אז מה שאנחנו גם כן רואים, הוא פשוט מחליף לנו את אותו הדאבל אחד, הוא אומר, אוקיי, אני את אותו דאבל A שזה למעשה דאבל אחד, אמור להחליף ב-1 פלוס 1. וזה מה שלמעשה אני עושה, ולכן התוצאה שלנו, כמו שראינו קודם, איפשהו למעלה, זה היה פה באמת 2. איפה זה היה? לא ישמור אותנו ה-STD, ה-ZB הזה. הנה, כדי יכולים לראות אני צריך. אז עכשיו, בואו נגיד שאנחנו טיפה משנים קצת את השימוש שלנו באותו המקרו הזה דאבל. אתם יכולים לראות פה באותה אורת הדפסה, אני אומר שאני לא רוצה שידפיס לי את דאבל 1, אלא ידפיס לי את 4 כפול דאבל 1. אז מה קודם כל היינו מצפים אולי שיקרה? אנחנו יודעים, אז אוקיי, הנה פה אותו 4 כפול, ואנחנו יודעים שדאבל 1 למעשה זה 1 פלוס 1, אז בגדול זה ייראה בצורה הבאה, ואנחנו למעשה נקבל פה 8. למה? כי קודם כל כביכול אותו הדאבל הזה 1, נכון? הוא אמור 1 פלוס 1, אז 1 פלוס 1 זה כמובן 2, ו-2 כפול באמת 4, זה יוצא לנו למעשה 8. בפועל, אם אני אעשה פה באמת make, ויריץ פה את אותו הפרוק שלנו, אתם יכולים לראות, אנחנו בכלל מקבלים 5. אז אתם יכולים לראות שקיבלנו פה משהו שלא ציפינו שיקרה. והתשובה לזה, כי אנחנו לא באמת עשינו בצורה טובה את אותו המקרו שלנו דאבל כמו שאנחנו נראה. כי בפועל, מה למעשה מתבצע? תזכרו שאם אנחנו מסתכלים על אותו קדם המעבד שלנו, אז הנה מקפרי, ומה שלמעשה מתבצע, אתם יכולים לראות, זה 4 כפול 1 ועוד 1. אוקיי? מה זה למעשה אומר? שכמובן, אם אנחנו מדברים פה על קדימות של מבחינת מתמטית, אז יש לנו פה את קודם כל כפל קודם כמובן לחיבור, אז 4 כפול 1 זה 4 ועוד 1 זה 5, ולכן אנחנו מקבלים פה 5 ולא את מה שציפינו שם שיהיה למעשה 8. איך נוכל לתקן כזה דבר? מה שנוכל למעשה לעשות, אנחנו נוכל להגיד שאנחנו רוצים שקודם כל הביטוי הזה שכאן יוארך כמובן קודם באמת לפני שיתבצע פה אותו הכפל הזה. איך נוכל לעשות כזה דבר? עוד הפעם בשביל שנו סוגריים, נכון? כי ככה למעשה אנחנו אומרים שקודם כל הדבר הזה אמור להיות מוארך, אמור קודם כל למעשה להתבצע לפני שאנחנו מבצעים פה את הדבר הזה. כלומר, אנחנו כביכול עוקפים פה את אותה הקדימות שהייתה אמורה להתבצע, שהייתה אמורה להיות קודם כל כפל ורק אז חיבור, על ידי זה שאנחנו קודם כל מעריכים פה את הביטוי הזה שכאן, על ידי אותם הסוגריים, שלמעשה גורמות לנו פה לקידום של אותו הדבר שהתבצע לפני. אם אני אעשה את הדבר הבא, אני אעשה Ctrl S, לפני שאני כרגע באמת יריץ, בואו נעשה לנו פה את אותו make pre-sure, ואתם יכולים לראות שעכשיו באמת הקדם המעבד באמת מספק לנו את מה שאנחנו רוצים, יש לנו זה בסוגריים. אז אם אני אעשה עכשיו make, יריץ פה את אותו הפרוג, אתם יכולים לראות, עכשיו באמת אנחנו מקבלים פה 8, כמו באמת שציפינו, כי סידרנו פה את המקרו כמו שהוא באמת אמור להיות. אז בואו נמשיך עם דוגמה נוספת שלמעשה תלווה אותנו רוב השיעור. אז אם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים להגדיר איזשהו מקרו בשם מקס שמקבל כפרמטר את A ואת B, ולמעשה בודק מי מביניהם הוא הגדול יותר, והוא עושה זאת על ידי באמת אותו האופרטור הטרנרי, הוא למעשה אומר, אם A גדול מ-B תחזיר לי את A, אחרת תחזיר לי למעשה את B. אוקיי? אז אם אנחנו נשתמש לצורך העניין באותו המקרו הזה מקס, אוקיי? נגיד בצורה הבאה, נגיד שאנחנו אומרים שאנחנו רוצים למעשה להדפיס מספר שלם, ואנחנו משתמשים פה באותו המקס, אומרים שאנחנו שולחים שם את 3 ו-5 כביכול,
ובסופו של דבר מה שיקרה זה ידפיס לנו למעשה את 5. גם אפילו במידה ואנחנו נהפוך נגיד את ה-5 לפה ואת ה-3 לשם, עדיין זה למעשה ידפיס לנו 5. ובסופו של דבר למה זה קורה? אם אנחנו נסתכל על הפלט של קדם המעבד, אנחנו נוכל לראות את הדבר הבא. אתם יכולים לראות זה מה שלמעשה קורה כאשר אנחנו עושים את הדבר הזה שכאן. זה למעשה מה שקדם המעבד עושה לנו. הוא לוקח פשוט אותו ה-Max 3-5, נכון? ופשוט מחליף אותו, כביכול אותו הגוף של הפונקציה הזאת, אוקיי? כמובן עם אותם הפרמטרים האלה שדיברנו עליהם. לכן באמת התשובה עצמה של אותו האופרטור הטרנרי הזה, הוא כמובן אותו 5, ולכן זה מה שמודפס לנו למעשה על המסך. עכשיו, כמו שאתם יכולים לראות, כבר מלכתחילה שמתי פה את אותם הסוגריים, שלא באמת יקרה לנו את אותה בעיה כמו שראינו פה עם הדאבל שבכוונה עשינו את זה, ואז למעשה תיקנו את זה בצורה הזאת. נכון שלא יקרה מצב, נגיד פה באותו הפרינטף שכתבתי פה עוד דברים, ואז למעשה אותו האופרטור הטרנרי שלנו, למעשה לא יבצע את מה שהוא היה אמור לבצע. אז כבר הקדמתי פה תרופה למכה, מה שנקרא. בכל מקרה, בואו נדבר על היתרונות של מקרו שהוא כאילו פונקציה, לעומת באמת פונקציה. אז אם אנחנו נרצה לכתוב פונקציה שלמעשה תתאים להרבה טיפוסים, מה שנוכל לעשות זה לעזר במקרו, ונוכל לרשום אותו פעם אחת ודי, והוא יתאים למעשה לכל אותם טיפוסים. במקום שנצטרך לרשום 1,000 פונקציות שמתאימה לכל טיפוס וטיפוס. דבר אחד. דבר שני, אם נרצה למשל להימנע מהאוברט בזמן ריצה של קריאה לפונקציה, שאגב מסיבה זו למעשה משתמשים במקרו ב-Embedded System, עכשיו מי שבאמת לא יודע מה זה, זה בגדול מערכת או מכשיר בו למעשה משולב מחשב. והוא מבצע אותו המחשב פונקציות ספציפיות המיועדות לתפעול של אותו המערכת או אותו המכשיר. ולפעמים אותן הפונקציות הללו נדרשות שלמעשה יתבצעו בזמן אמת. אוקיי? עכשיו, אם אתם לא כל כך הבנתם את זה, בואו נביא לכם פה איזושהי דוגמה. נגיד שאנחנו מדברים פה על טיל, נכון? בטיל יש את כל המכניקה וכל הסיפור הזה. בסופו של דבר בתוך הטיל עצמו יש לנו למעשה מעבד, שבו יש למעשה איזושהי תוכנה שדואגת לניווט של אותו הטיל, תוך כדי שהוא אף. כלומר, מתבצעות פה למעשה פונקציות ספציפיות שקשורות ספציפית לאותו המכשיר, לאותו הטיל הזה, נכון? תוך כדי באמת שהוא אף ממש בזמן אמת. עכשיו, אז אפשר למעשה לומר שאותה התוכנה באותו המעבד שנמצא למעשה בטיל, היא למעשה בסביבה של Embedded. בגדול, ישנם למעשה מגבלות חומרה די קשוחות, אם זה מעבד חלש, אם זה רע מאוד מאוד בכמות קטנה. ולכן באמת, אם אנחנו יכולים באמת לחסוך בדברים, כמו למשל, אחסנה של ארגומנטים במחסנית, ערך חזרה וקפיצות למיניהם, שכל זה למעשה הם חלק מאותה עניין של קריאה לפונקציה, שלמעשה מתבצעות כמובן בזמן ריצה, כי כאשר אנחנו למעשה קוראים לפונקציה כמובן בזמן ריצה, אז הדבר הזה כמובן חוסך לנו בזמן ריצה, ואפילו גם כן אני אוסיף, גם כן ברם. אז עכשיו בואו נדבר על החסרונות עוד הפעם של מקרו שהוא כאילו פונקציה לעומת פונקציה. אז אותו היתרון ראשון שאמרנו שאם אנחנו נרצה לכתוב פונקציה שתתאים להרבה טיפוסים, ואז להשתמש במקרו, הוא גם כן למעשה החיסרון. למה? בסופו של דבר אין לנו פה למעשה את אותה בדיקה של הטיפוס, ועקב זה יכולות להיות לנו שגיאות רציניות. זה דבר אחד. דבר שני, כמו שאמרנו נכון כאן, באותו יתרון השני, נוכל לקבל למעשה את אותה המהירות של המקרו, על ידי באמת שינוי של אופטימיזציות של הקומפיילר שלנו, ולפעמים גם כן בנוסף, חוץ מזה שזה אולי נוכל לקבל פה בדיוק את אותה המהירות, לפעמים דווקא השימוש במקרו בצורה לא טובה, יכול דווקא בכלל להעט לנו את כל הסיפור, שכמובן זה הרבה הרבה פחות טוב. עוד דבר, באמת יכול להיות לפעמים, בגלל אותו עניין של המקרו, שההסבר עצמו של אותם השגיאות שלמעשה יהיו לנו, הם יהיו למעשה פחות מובנות, ואז יהיה לנו כמובן יותר קשה ככה לתקן את מה ששגוי אצלנו בתוכנית. רק אני טיפה קצת, לא עשיתי פה רב, ואנחנו נעשה פה. כן, עוד באמת חיסרון, זה למעשה גודל התוכנית שלנו למעשה תגדל, ולמה? כי בכל פעם שאנחנו משתמשים למעשה במקרו, אותו הקדם המעבד שלנו, נכון, בסופו של דבר יחליף את אותו המקרו בערך שלנו. ואז נכון, אם אנחנו מדברים למשל על פונקציה, נכון, אני אומר, פונקציה עצמה, אם אנחנו מסתכלים פה על, זה נגיד הפרוסס address space שלנו, נכון, אז יש לנו שם, אמרנו, ממש כמעט בהתחלה, את אותו הטקסט או אותו הקוד שלנו, נכון? אז פה למעשה נמצא לנו כחלק משם, קוד למעשה של הפונקציה שלנו. אוקיי? זה נגיד הקוד של אותה הפונקציה הזאת כאן. אוקיי?
עכשיו, אז מה שקורה כאשר אנחנו משתמשים באותה פונקציה אצלנו בתוכנית, אז אנחנו כל פעם פשוט קופצים לאותו מקום, היכן באמת נמצא אותו הקוד הזה. כלומר, הוא מוכסן אך ורק פעם אחת. אבל במידה ואנחנו משתמשים פה נגיד במקרו, נכון, מה שלמעשה קורה, נגיד יש לי פה את אותו המקרו הזה, בוא נקרא לזה אז אולי F גדולה, נכון? בסדר? אז כל פעם מה שלמעשה יקרה, אותו קדם המעבד פשוט יחליף אותו, נגיד שזה הקוד של אותו המקרו הזה, אוקיי? אז כל פעם שאני למעשה משתמש פה במקרו הזה, נכון? אז כל פעם הדבר הזה למעשה יוחלף, נכון? פה, נכון? זה עוד הפעם יוחלף פה. אז אתם יכולים להבין איך זה למעשה מגדיל לנו פה את התוכנית שלנו, וסתם, שאני יכול לעשות כזה דבר. עכשיו אנחנו נמשיך ונתעסק במקרו-מקס שלנו. כתבתי פה התעסקות אחת, אני אחרי זה יעצור וימשיך להוסיף פה עוד התעסקות וכו', וככה נמשיך. בכל מקרה, בואו נגיד שאנחנו מוסיפים פה איזשהו שימוש במקרו-מקס, נכון? אם קודם לכן השתמשנו בצורה הזאת, אוקיי? אז עכשיו אני רוצה להשתמש בו בצורה הזאת. מה שלמעשה אתם רואים פה מבחינת ההבדלים, זה שהפעם אני קודם כל לא מדפיס פה מספר שלם, אלא מספר שלמעשה הוא יהיה עשרוני. וכאשר אנחנו מסתכלים פה על אותם הפרמטרים, כביכול שהוא מקבל, כביכול עוד הפעם במחאות, כי זה לא באמת פונקציה, אז פה אתם רואים יש לנו 3 ו-5, שזה למעשה מספרים קבועים שלמים, ופה זה מספרים קבועים שלמעשה הם עשרונים, אוקיי? אז מה שכן, השאלה עצמה אם זה יעבוד או לא. אז כמו שאמרנו כאן ביתרון, שאמרנו שלמעשה נוכל לרשום מקרו פעם אחת ודי, אוקיי? ואז יתאים לטיפוסים, אז לכן באמת הוא יראה שה-5.1 הוא הגדול מבין השניים, ולמעשה זה מה שהוא ידפיס לנו. עוד הפעם, כמו שאנחנו רואים, אין לנו אותה בדיקה של הטיפוס עצמו. אבל זה גם כן, כמו שאמרנו, למעשה אחד מהחיסרונות שלנו. כי למעשה אם אנחנו נשתמש דווקא באותו המקרו של המקס שלנו בצורה הבאה, אני אומר שאני רוצה להדפיס פה מספר שלם, ואני במקס הזה אתם יכולים לראות, יש לנו פה את אותו ה-3, שזה סבבה, אבל אני יכול לשים פה גם כן איזושהי מחרוזת, שכביכול זה אולי נראה לנו סבבה, כי הפלט של הקדם המעבד למעשה מה הוא יעשה, הוא יעשה את הדבר הבא. הוא יגיד, אוקיי, נכון יש לנו שם את A ו-B, איפה זה רגע נמצא לנו, זה של המקרו שלנו, כן, A ו-B, אוקיי? רק פה נסמן לי את זה כאן שנמצא זה. יש לנו פה את A ו-B, כאשר באמת כל פעם שאנחנו רואים פה את אותו ה-A, זה למעשה יהיה 3, וכל פעם שאנחנו רואים את אותו ה-B, זה יהיה אותה מחרוז הדורון. אז אנחנו אומרים האם 3, המספר הזה, שלם הזה 3 גדול מהמחרוז עצמה דורון, שכבר אין בזה היגיון, אם כן תחזיר לנו 3, אם לא תחזיר לנו את אותה מחרוזת, בסופו של דבר אנחנו כבר רואים בפלט של קדם המעבד של הדבר הזה למעשה מוזר, וכמובן בסופו של דבר זה יעורר לנו למעשה שגיאה. אז עכשיו בואו נראה בעיה שתתוץ לנו אם אנחנו למעשה נשלח משהו יותר מורכב למקרו מקס שלנו. אז קודם כל בואו ניצור פונקציה שנקראת מקס נגיד בקטן, ששוב למעשה מוצאת לנו, כמו בדיוק כאן, את המספר הגדול מבין השניים. אז מקבלים פה x, מקבלים פה y, בודקים אם x גדול מ-y, מחזירים את x, אחרת באמת מחזירים את y. יש לנו גם כן עוד פונקציה שכביכול יוצרת לנו מספר רנדומלי, לא בדיוק, כי למעשה לא נקבל פה באמת סדרה של מספרים רנדומליים שכל פעם מתחדשת, כי למעשה לא הזרענו את הזרע, אוקיי? אז פשוט לצורך הדוגמה, בואו נגיד שזה מספיק טוב. אז יש לנו פה, אתם רואים את אותו המשתנה הלוקלי הזה בשם נאם, אנחנו מכניסים לתוכו איזשהו מספר רנדומלי, מדפיסים אותו ומחזירים את הערך שלו בפונקציה הזאת. עכשיו בתוכנית שלנו במיין, מה שאני רוצה לעשות זה ליצור 3 משתנים שלמים לוקליים, A, B ו-Res, כביכול Result, ונקרא לפונקציה הזאת max שיצרנו כאן, ונעשה את הדבר הבא. אנחנו נגיד שבסופו של דבר התוצאה של מי מביניהם המספר היותר גדול, אנחנו נקרא לאותו המax הזה שכאן, אוקיי? ולמעשה, אנחנו אמורים להיות פה למעשה 2 מספרים, בואו נגיד אנחנו עושים את הדבר הבא, וגם כן אנחנו נראה גם כן למה, כי מסביר מכוון. אז קודם כל מה למעשה יתבצע נגיד בדבר הזה כאן, אז קודם כל הפונקציה עצמה תיקרה, נכון? אז יהיה לנו פה איזשהו מספר רנדומלי שייכנס לנו לתוך אותו ה-A, וזה כביכול יהיה מבחינתנו אותו הארגומנט עבור אותה הפונקציה הזאת מקס. אותו הדבר גם כן פה, בסופו של דבר יהיה לנו פה איזשהו מספר רנדומלי וזה יהיה הארגומנט הזה עבור אותה הפונקציה. בסופו של דבר מי שיותר גדול A או B, כנראה שבמקרה הזה זה יהיה B, כי אם אנחנו מדברים פה על סדרה של מספרים רנדומליים, אם אני לא טועה, זה רוצה שזה בדיוק הבא, וזה יוצא גדול יותר, אבל לא משנה באמת מי ביניהם יותר גדול, בכל מקרה מי שביניהם יותר גדול למעשה יוחזר וייכנס פה לתוך אותו הרז, ואז כאשר אנחנו נרצה להדפיס פה את הריזול עצמו עם אותו הרז הזה, אז נגיד מה שייצא לנו, אתם יכולים לראות, זה המספר הראשון הרנדומלי, זה המספר השני הרנדומלי, מי ביניהם יותר גדול, כמובן השני, ולכן התשובה עצמה של אותו הרז זה אותו ה-86.
בוא נראה איך הדבר הזה באמת נראה אצלנו, אז הנה פה אותו המקס, הנה פה אותו ה-R כביכול אותו המספר הרנדומלי, והנה פה מה שהתוכנית שלנו אמורה לעשות, הנה אותו הרז ואת כל זה, ובוא נראה שזה עובד לנו, אני עושה לנו פה מייק, אוקיי? ובאמת קורא לפרוג, ואתם יכולים לראות, הנה התוצאה שאמרתי, איך גרגע יוצאנו בדיוק אותם מספרים, כי עוד הפעם לא זרענו פה את הזרע. ואתם יכולים לראות עובד בסדר גמור. אז עכשיו השאלה שנשאלת, אם נכון בהוראה הזאת כאן, אנחנו למעשה נשנה שבמקום אנחנו נקרא לפונקציה הזאת מקס, אנחנו פשוט נשתמש באותו המקרו הזה מקס. האם באמת יהיה הבדל? נכון, בגדול אמרנו, אמורים לעשות פה אותו הדבר, אבל האם באמת עבור אותו המקרה הספציפי שלנו כאן, באמת זה יעבוד כמו שזה צריך לעבוד. אז בגדול התשובה עצמה היא לא. ואפילו גם כי נקבל פה למעשה שגיאה. שאלה עצמה היא למה? כדי שנוכל באמת להבין את זה, בואו נסתכל על הפלט של קדם מהבית שלנו. בואו נבין איך למעשה הוא פורס לנו פה את אותו המקרו. אז הוא פורס אותו בצורה הבאה, אוקיי? וכדי שגם כן נוכל למעשה להבין, בואו ככה שהמקרו עצמו יהיה לנו גם כן מול העיניים, אוקיי, אני אסמן אותו כאן שלא פתאום נאבד אותו. אז נכון בגדול, מה שאמור פה להתקבל, נכון, באותו מקס, אותו הפרמטר הזה A, ואותו הפרמטר הזה B, אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על הקריאה שלנו ועל איך באמת אותו הקדם מעבד למעשה פרס לנו פה את המקרו, מה שבגדול למעשה אנחנו רואים זה שזה כביכול A, נכון? וזה כביכול B. עכשיו, זה לא באמת מה שרצינו שיקרה, נכון? כאשר אנחנו ביצענו כזה דבר, רצינו שקודם כל הפונקציה הזאת למעשה תיקרא, הערך שלה ייכנס למעשה ל-A, ואז כביכול ישלח אותו הפרמטר ל-Max מבחינת A, ואותו הדבר גם כן ב-B, נכון? אבל בפועל, הוא בכלל לא ביצע פה את הפעולות הללו. הוא פשוט לקח פה את הביטוי הזה, נכון? ואמר, זה מבחינתי A, הביטוי הזה, זה מבחינתי B. אז יש לנו פה למעשה סדר פעולות לא נכון, וזה קורה עקב זה למעשה, כמו שראינו קודם לכן, כאשר דיברנו פה למעלה, נכון? עם אותו הדאבל, עם אותו עניין, זה ממש כמו אותה בעיה שראינו קודם והבנו אותה, שלמעשה אנחנו שמים סוגריים כדי באמת שאותו הביטוי יוכל להיות מוארך לפני שאנחנו משתמשים בו. עכשיו, אז אם לצורך העניין ננסה את אותו הפתרון גם כן ליישם פה, פשוט אנחנו למעשה נתחום כל פרמטר באותו הביטוי של האופרטור הטרנרי שלנו למעשה בסוגריים, אז במקום נגיד שנרשום את זה בצורה הזאת, אז אתם יכולים לראות על כל באמת כזה A או על כל כזה B באותו ה... אותו התנאי הזה, אותו האופרטור הטרנרי שלנו. אז אתם יכולים לראות אם המסג' זה כאן. אז קודם כל, אנחנו באמת נבחח לדעת שלמעשה אותה השגיאה שהייתה לנו כאן למעשה נעלמה. אז כן נוכל באמת לקמפל ולהריץ פה את התוכנית שלנו. עכשיו, זה למעשה הפלט שאנחנו נקבל, אוקיי? עכשיו, כמו שאנחנו מבינים, זה לא הגיוני. למה? כי בסופו של דבר, התוכנית הזאת הייתה אמורה להגריל לנו למעשה שני מספרים רנדומליים, ולבדוק מי מביניהם יותר גדול. איך יש לנו פה בכלל עוד איזשהו מספר רנדומלי שלישי? זה לא הגיוני, דבר אחד. ודבר שני, היא גם כן אמורה להחזיר לנו למעשה את המספר הגדול מביניהם, כלומר, במקרה זה המספר השני, אותו ה-86, ובכלל יש לנו פה את 77, שזה אותו המספר הרנדומלי השלישי שהיא גרילה. למה זה? אז כדי שבאמת נוכל להבין את אותה הבעיה הזאת, בואו באמת נסתכל עוד הפעם מה הפלט עצמו של קדם המעבד למעשה מציג לנו. איך למעשה הוא פרס לנו פה את אותו המקרו הזה. אוקיי? אז זאת היא למעשה הפריסה עצמה. ובואו נראה מה למעשה קורה פה. אז אוקיי, אתם יכולים לראות פה זה למעשה בסוגריים, פה זה למעשה בסוגריים, ועד לפה זה טוב, כי כביכול אז זה יהיה שלנו, נכון? אז קודם כל באמת הדבר הזה, מה שבתוך פה למעשה יתבצע, כלומר, הפונקציה הזאת תיקרא, וזה ייכנס בתוך לתור אותו ה-A הזה שלנו כאן, אוקיי? והוא כביכול יהיה מבחינתנו את ה-A הגדולה במקס שלנו, ואותו הדבר גם כן באמת ל-B, בסדר? אז עד לפה באמת הכל בסדר, יש לנו למעשה קריאה של פעמיים לאותה הפונקציה הזאת R, ולמעשה הכנסה עצמה גם אולי נצטרך לרשום פה, למעשה נכנסת בצורה טובה כמו שצריך להיות, אבל אם אנחנו נסתכל בהמשך של אותו אופרטור הטרנרי שלנו, ולמעשה בביטוי הזה, מה שלמעשה אנחנו אומרים, אז במידה ויוצא לנו נגיד כמו פה בדוגמה שלנו, שבאמת B גדול באמת מ-A, מה שלמעשה יקרה, אז לצורך העניין, זה כביכול אמור לחזור לנו, נכון? מה שאמור לחזור לנו פה זה אמור להיות כביכול אותו ה-B, אבל בפועל, מה שלמעשה קורה, אז עוד הפעם אנחנו מבצעים פה למעשה גם כן את אותו הקריאה לפונקציה הזאת, נכון? אז הפונקציה הזאת למעשה נקראת,
הערך של הנכס לתוך B, וזה כביכול מבחינתנו התשובה עצמה. עכשיו, כמובן זה לא הגיוני, כי בסופו של דבר אנחנו יוצרים פה עוד מספר בכלל רנדומלי אחר, כי התשובה של מי מביניהם יותר גדול, נכון? ולמעשה הוא מוחזר, כי עוד פעם זה למעשה מה שהחזרנו. נוסף, חוץ מזה שאותו המקרו לא מבצע את העבודה שהוא אמור לעשות, גם הוא יהיה אפילו איטי יותר, ולמה זה? כי יש לנו פה קריאה אחת, יש לנו פה קריאה אחת, אבל יש לנו גם כן פה קריאה אחת, יכולת או פה או פה, לא משנה. כלומר, קראנו באמת פעם מיותרת לאותה הפונקציה זוטר, ולמעשה הפכנו פה את כל הסיפור הזה ליותר איטי. אז בכלל, האם בכלל יש לנו פתרון לכל הסיפור הזה, כן או לא, או שנוותר בכלל כל העניין הזה של המקרו? בואו נזרוק איזשהו רעיון. אם אנחנו נוכל למעשה שלא להעריך את הביטוי כל פעם מחדש כאשר אנחנו רוצים להשתמש בו, כמו שעשינו עד עכשיו, במקום זה אנחנו נעריך את הביטוי אך ורק פעם אחת ורק אז נשתמש בו, הרעיון הזה נשמע בגדול טוב. השאלה עצמה, אם אפשרי לעשות כזה דבר, ואם כן, איך עושים כזה דבר? אז מסתבר שאפשר לעשות כזה דבר, ובשביל זה אנחנו נבצע פה שינויים במקרו שלנו, ואתם יכולים לראות די באמת הרבה שינויים ממה שבאמת נשתמקו. בכל מקרה, הדבר ראשון שאני רוצה לעשות, במקום שנמשיך להתעסק באותו הביטוי הפשוט שלמעשה דיברנו עליו פה כביכול, אוקיי, מה שנמצא פה בתוך, מה שנעשה, נשנה את זה למעשה לביטוי מורכב. עכשיו, אותו הביטוי מורכב הזה למעשה מכונה על ידי כמה שמות, זה נקרא compound expression או compound statement, או בקיצור, בטח אתם מכירים את זה כאותו הבלוק שלנו. אז בסופו של יום, אותו למעשה ביטוי מורכב, אותו הבלוק שלנו, הוא למעשה יכול להכיל בתוכו הרבה statements וביטויים. אז איכן נוכל לראות את זה? אז הנה זה פה. כאן זה בדיוק אותו הביטוי המורכב שלנו, אותו הבלוק שלמעשה מורכב מכמה statements. בכל מקרה, אם אנחנו מסתכלים גם כן עוד דבר נוסף, אני אסמן את זה כרגע, פה, פה, פה ופה, אתם יכולים לראות שהוספתי פה את אותו ה-backslash הזה. אז מה הקטע? מה זה בכלל עושה? אז כדי שנוכל לענות על זה, קודם כל אנחנו נשאל עצמנו שאלה אחרת. כאשר אנחנו למעשה מגדירים מקרו, איך אותו הקדם המעבד שלנו למעשה יודע שסיימנו לבצע את ההגדרה עצמה? הרי בסופו של דבר אנחנו לא רושמים נקודה פסיק, נכון? נגיד אם אנחנו מדברים פה על, נגיד הוראה, אוקיי? איך באמת יודעים שפה זה אותה הוראה, אוקיי? יש לנו פה את אותה נקודה פסיק, אבל כאשר אנחנו מדברים פה במקרו, אין לנו כזה דבר. כמו נגיד, אתם יכולים לראות פה, אמרנו פה אותו המקרו, זה ישמש אותנו כאילו הוא קבוע, אז אם נגיד עכשיו אתם יכולים לראות פה למטה, נגיד אותם הקווים האלו זה איזשהו באמת הוראות או לא יודע מה, איך באמת הקדם המעבד ידע שאותן ההוראות האלו שכאן, למעשה זה לא חלק מאותה הגדרה של אותו המקרו שלי. איך הוא יודע שבדיוק זה עד לכאן? כי אין פה נקודה פסיק, אז איך הוא יודע? אז התשובה לזה שבגדול, הגדרה של מקרו היא עד סוף השורה, אוקיי? וגם אז, בגלל זה פה אתם יכולים את השורות שמתחת, זה לא באמת מעניין אותו, כי הוא יודע מבחינתו, אני יודע שאותו ההגדרה של המקרו שלי באמת עד לפה. עכשיו, גם כן זאת הסיבה למעשה שאנחנו לא נרצה שיהיה לנו עוד משהו באותה השורה, כי אז למעשה זה ייחשב כחלק מההגדרה של אותו המקרו, וזה כנראה לא מה שאנחנו מתכוונים, אוקיי? אז עכשיו השאלה שנשאלת, אם יש לנו למעשה הגדרה ארוכה של מקרו, כמו נגיד אותו המקרו, זהו כאילו פונקציה. או אולי לצורך העניין, אנחנו רוצים סדר מסוים של אותו המקרו שלנו, אוקיי? אז השאלה שנשאלת, האם אנחנו נהיה מוגבלים ונהיה חייבים לרשום את כל ההגדרה של המקרו בשורה אחת? אז התשובה עצמה היא לא. איך זה לא? אם הרי אמרנו בסופו של דבר שההגדרה היא עד סוף השורה. מה שלמעשה נוכל לעשות זה לשים את התו המיוחד הזה, אותו ה-backslash, בכל למעשה סוף שורה, וזהו למעשה יהיה סימן עבור אותו הקדם המעבד, שלמעשה לא שברנו את השורה, כלומר לא ירדנו שורה, תתייחס פשוט לשורה הבאה כהמשך של אותה הגדרה של המקרו שלנו. אוקיי? אז אתם יכולים לראות פה, נגיד אתם רואים, אני מתחיל את זה פה, עכשיו אני אומר מספיק ליד לפה, אני רוצה לרדת שורה, אבל אני רוצה שזה ימשיך להיות כחלק מההגדרה, אז כאילו להגיד שתייחס לשורה הבאה כהמשך אותה הגדרה של המקרו שלנו, ולמעשה להגיד שזה אותה שורה, לא שברנו אותה. אני עושה פה את אותו ה-backslash, אוקיי? ואז למעשה אותו המשך של ההגדרה גם כן נמשיך מאוד לפה. בוא נגיד שאני רוצה באמת גם שהשורה הבאה למעשה תהיה המשך מההגדרה של אותו המקרו, אז עוד הפעם, backslash, עוד הפעם זה על אותה השורה הזאת, ואז עוד הפעם אני רוצה נגיד עוד שורה, אני עושה את זה. עוד הפעם עוד קצת דבר, עוד הפעם הם מבינים את הרעיון. אוקיי? פה אנחנו לא צריכים עוד אחד, כי פה למעשה זה עד סוף השורה, ואתם רואים שמפה זה כבר ריק. אז זה למעשה בדיוק החלק הזה, ופה זה מסתיים, ההגדרה עצמה של אותה המקרו שלנו. נמשיך הלאה,
אז בתוך הביטוי המורכב, בתוך אותו הבלוק שלנו, מה שנרצה שיהיה, זה ניצור לנו שני משתנים זמניים, מטיפוס, נגיד במקרה של הדוגמה שלנו, אינטג'ר, ונגיד נקרא להם בצורה הזאת, קו תחתון A קטן, קו תחתון B קטן. אוקיי, אז אם אתם יכולים לראות פה אותו הביטוי המורכב שלנו, אותו הבלוק בסופו של דבר, יש לנו פה שני משתנים זמניים, המשתנה הזה והמשתנה הזה. עכשיו, כרגע בחרתי שהטיפוס שלהם הוא אינטג'ר, ואנחנו עוד שנייה ניגע בנקודה הזאת. בכל מקרה, מה הקטע עצמו עם אותו השם במזהה הזה שאנחנו נותנים פה, אותו הקו התחתון? אז אני עושה את זה כדי שבאמת לא יקרה מצב שיש לנו היכן שהוא בתוכנית שלנו את אותם הסימבולים הללו, ובאמת זה יגרום פה לבלבול, אוקיי? כמו שלמעשה גם כן אמרנו פה, נכון? אותו רעיון, אני אגב גם כן יכול להוסיף פה איזשהו קו תחתון שבאמת לא יהיה כזה סימבול בתוכנית, אבל אני בכל מקרה לא משתמש בכאלו הגדולה בגדולה, אז נגיד השתמשתי בצורה הזאת ככה. אבל זה גם כן בגדול אותו רעיון. עכשיו, אחרי באמת שעשינו כזה דבר, מה אנחנו נרצה באמת להכניס לתוך אותם המשתנים הזמניים האלו? אז לתוך אותו המשתנה הזמני הזה, קו תחתון A קטן, אנחנו נרצה למעשה להכניס את אותו הביטוי שאנחנו למעשה נעריך פעם אחת ודי, את אותו ה-A שלנו. אוקיי, אנחנו מעריכים פעם אחת את הביטוי הזה A וסלמת, אותו הדבר גם, גם כן, את אותו הביטוי הזה B גדולה, מעריכים אותו פעם אחת, מצבים אותו בתוך זה, ואז במקום שכמו שאמרנו אותו רעיון שזרקנו פה מקודם, שאם נכון למעשה לעשות שלעריך את הביטוי פעם אחת ודי, ולא כל פעם לעריך את אותו הביטוי כל פעם מחדש כאשר אנחנו רוצים להשתמש בו, כמו שעשינו למעשה כאן, אז אם באמת אנחנו מבצעים פה הערכה פעם אחת, מציבים את זה בתוך אותם משתנים הזמניים, ואז למעשה לכל באמת כל שער אותו המקרו, אוקיי, אנחנו למעשה מתעסקים פה רק עם אותם משתנים הזמניים. כלומר, לכאורה אנחנו פתרנו את הבעיה, אבל אם אנחנו נסתכל, כמו שהזכרתי קודם לכן, כחלק מהפתרון למעשה השתמשנו פה בטיפוס מסוים. במקרה שלנו אינטג'ר, אמרנו שאותם משתנים הזמניים, הטיפוס שלהם הוא אינטג'ר. עכשיו, מה הבעיה עם זה? אמרנו שלמעשה אחד מהיתרונות של מקרו, שיכול להיות אגב אותה הסיבה למה בכלל בחרנו להשתמש במקרו מלכתחילה באותו המקרה הספציפי שלנו, זה שלמעשה נוכל להגדיר מקרו פעם אחת בלבד, ולמעשה הוא יתאים לכל הטיפוסים. נגיד שאותו המקרו שלנו אמור להיות כאילו פונקציה, ואנחנו רוצים באמת שפעם אחת להשתמש באותו המקרו הזה, נכון? עם מספרים שלמים, פעם אחת עם מספרים עשרונים, ואנחנו רוצים עדיין שזה יעבוד, אבל אנחנו רוצים באמת את אותו היתרון הזה של להגדיר פעם אחת, ולא עכשיו עבור באמת כל טיפוס שהוא להגדיר את אותו המקרו שוב ושוב. אז השאלה עצמה, האם באמת כמו שאנחנו לפחות רואים כאן, האם באמת נהיה חייבים לוותר על אותה הגמישות הזאת? אז התשובה עצמה היא לא. אז איך באמת נוכל לפתור את זה? נוכל למעשה להשתמש במה שנקרא טייפ-אוף. מה הוא למעשה עושה ומאיכן הוא הגיע? אז טייפ-אוף למעשה נחשב לגנו, או אם תרצו, GNU extension. מה שבגדול הוא עושה, הוא מעריך לנו את הטיפוס של הביטוי שאנו למעשה שולחים אליו, והוא עושה זאת בזמן ריצה. אז בואו ניתן פה נגיד איזושהי דוגמה שנוכל באמת דרכה להבין את הפתרון שלנו שנעשה אותו לאט לאט, אז קודם כל נתחיל עם משהו פשוט. אז בואו נעשה נגיד את הדבר הבא. אז מה שלמעשה אני אומר פה זה את הדבר הזה. אני למעשה מגדיר איזשהו משתנה בשם X מטיפוס אינטג'ר, ומגדיר פה איזשהו משתנה Y. השאלה עצמה היא מאיזה טיפוס ומה זה בכלל אומר אותו הטייפ-אוף הזה X. מה שלמעשה זה אומר אותו הטייפ-אוף הזה, כאשר אני שולח פה לאותו טייפ-אוף משהו, איזשהו ביטוי, במקרה הספציפי הזה איזשהו משתנה X, אוקיי? אז הוא מעריך למעשה את אותו הטיפוס של אותו המשתנה הזה X, אוקיי? ואז הוא אומר שאוקיי, מבחינתי זה הטיפוס שלי. אז ה-Y הזה למעשה יהיה מוגדר כאותו הטיפוס של אותו המשתנה הזה X. אז למעשה אותו ה-Y גם כן הוא למעשה יהיה אינטג'ר. אוקיי? אז ככה בגדול הוא עובד. אז אמנם הדוגמה הזאת נראית באמת חסרת משמעות, אין בזה כל כך היגיון ולהשתמש בכזה דבר, אבל במקרה הספציפי שלנו זה מאוד יעזור לנו בקשר לפתרון שלנו. אז בואו נבין עכשיו איך זה בא ופותר לנו את העניין. אז במקום שאנחנו נגדיר שהטיפוס של המשתנים הזמניים שלנו יהיה מטיפוס אינטג'ר, אמרנו זה ספציפי וזה למעשה הורס לנו את אחד מהיתרונות של המקרו, ואנחנו נצטרך למעשה לוותר על אותה הגמישות הזאת שבאמת יהיה מתאים לכל טיפוס. אז מה שנוכל למעשה לעשות זה שנגדיר את אותם הטיפוס של אותם המשתנים הזמניים כטיפוס אותו הביטוי שלנו שאנחנו למעשה שולחים לטייפ-אוף. אז תסתכלו. נכון, כאשר אנחנו ביצענו פה למעשה נגיד הסוג של הקריאה הזאת כאן, אוקיי? בגדול זה למעשה אותו הביטוי של ה-A שלנו, וזה עבור אותו הביטוי של ה-B שלנו, נכון? הגדולה היא בגדולה. אז בגדול,
מה למעשה קורה כאן? יש לנו פה את אותה הפונקציה הזאת R, שאם אנחנו רגע נזכר בה, יש לי פה עדיין, כן, היא למעשה מחזירה לנו אינטג'ר, נכון? ומה שבגדול אז יהיה בתוך ה-A קטנה, שלמעשה בסופו של דבר זה ה-A הגדולה, הטיפוס של זה, זה יהיה למעשה אינטג'ר. במקרה הספציפי הזה שלנו כאן, אוקיי? אז אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא הטיפוס שלו הוא אינטג'ר, אז type of למעשה אומר, בוא נעשה את הדבר הבא. אני עכשיו באמת בודק את הטיפוס של אותו הביטוי הזה, ואני רואה שהוא אינטג'ר. אז מבחינתי, עכשיו אותו המשתנה הזמני הזה, קו תחתון A קטן, הוא למעשה אינטג'ר. שלחתי פה ביטוי משהו אחר, שלחתי פה, אמר לו, float, אוקיי? אז הוא עוד הפעם מעריך פה את אותו הטיפוס של אותו הביטוי, והוא אומר שאותו הקו תחתון A קטן הזה, הוא למעשה float מבחינתו. אוקיי? ואת הדבר הזה למעשה הוא פותר את זה בזמן ריצה. ועכשיו אתם יכולים לראות איך למעשה אנחנו שומרים פה על אותה הגמישות. אז עכשיו הגדול פתרנו את הבעיה, אבל לפני באמת שנבדוק אם זה עובד, בואו נשאל רגע את עצמנו, בטח שאלה שאולי חלק מכם שאלו, האם יש לנו את אותה הבעיה שציינו קודם לכן? נכון, הרי בסופו של דבר אמרנו שנוצרה לנו למעשה פה הבעיה, למעשה כאן, נכון? כל הבעיה הזאת שלמעשה תיארנו כאן, בגלל שלמעשה סדר הפעולות היה לא נכון, כי למעשה ביצענו הערכה מחדש של הביטוי כל פעם שרצינו להשתמש בו. אז גם כן פה רגע מה? פה אנחנו מבצעים באמת הערכה פעם אחת, אבל מה אנחנו גם כן פה מבצעים הערכה פעם אחת? כלומר פעמיים, וגם כן פה אותו דבר, האם גם כן פה זה פעמיים? אז התשובה עצמה היא בגדול לא. למה? פה באמת אנחנו מעריכים את הביטוי מחדש, או במקרה הזה פעם הראשונה והיחידה גם, עבור אותו ביטוי הזה כאן, ולמעשה הקוד עצמו מתבצע. כלומר, נגיד אם זה אותו ה-A שלנו, נכון? אז באמת זה קורה לאותה הפונקציה הזאת R, מחזיר פה בסופו של דבר את מה שחוזר לנו משם, ומציב לנו את זה ב-A, וזה מבחינתנו אותו ה-A גדולה. אז זה באמת אותה הערכה של הביטוי הזה A. אז זה פעם אחת מתבצע. אבל type of עצמה לא מבצעת פה למעשה את אותו הקוד הזה עצמו. היא נטו אומרת, רגע, אני יודעת בגדול שזה בגדול יחזיר לי אינטג'ר, וזהו. היא לא מריצה באמת את הפונקציה הזאת, אוקיי, וקורית פה כל הפעולה הזאת. ולכן לא מבוצעת פה למעשה הערכה מחדש של אותו הביטוי, ולכן יש לנו במקרו שלנו בהגדרה פה למעשה את אותה הערכה של אותו הביטוי אך ורק פעם אחת עבור באמת אותו A עבור אותו B, ואז אנחנו משבשים אותם משתים הזמנים וככה אין לנו בעיה. אז ככה למעשה פתרנו פה, אתם יכולים לראות את הבעיה עצמה שאנחנו לא נהיה מחויבים להתעסק פה עם טיפוס מסוים, אלא נוכל לבחור פה באותו הטיפוס שלמעשה מגיע לנו פה לאותו המקרו, וגם כן אנחנו מבצעים הערכה של הביטוי אך ורק פעם אחת, וכל שאר הפעמים אנחנו פשוט נטו משתמשים בהם בעזרת אותם המשתנים הזמניים. עכשיו בואו באמת נבדוק אם זה עובד. אז הנה פה בדיוק אותו, הנה פה אותו המאקרו, אוקיי? אז אגב גם כן עשיתי פה איך זה נראה בקדם מעבד, אוקיי? ככה מי שמעניין אותו. אבל כרגע עזבו את זה, בואו נראה אם זה עובד, נעשה לנו פה מייק. ונריץ פה את הסיפור הזה, אתם יכולים לראות שלמעשה אנחנו מקבלים 5, כלומר באמת זה עבד לנו. עכשיו בואו באמת נבדוק אם באמת זה עובד לנו, בואו נשים לנו פה נגיד F, ונזרוק פה נגיד מספרים, רגע 6.7 ו-5.3, 5, לא יודע מה יצא לי פה, בסדר? בואו נעשה פה עוד הפעם make, ונעשה פה pro. אתם יכולים לראות באמת זה נתן לי ש-6.7 זה באמת מתאים. אז באמת הצלחנו לעשות להגדיר מקרו אחד ויחיד, שלמעשה אתם לנו, אתם רואים באמת לא טיפוסים. לקחנו הרבה זמן להגיע לדבר הזה, אבל בסופו של דבר הגענו לזה. אז עכשיו אנחנו נבין איך למעשה נוכל לבטל הגדרה של מקרו שלמעשה הגדרנו. אז אנחנו אמרנו שלמעשה קדם המעבד מתחזק לנו טבלת סימנים, שבה יש שתי עמודות, מזהה וערך, וכאשר למעשה אנחנו מגדירים איזשהו מקרו, בסופו של דבר קדם המעבד לוקח את אותו כביכול מקרו הזה, ושם אותו למעשה באיזושהי שורה באותה הטבלה, כאשר באמת את אותו המזהה הוא שם פה בעמודה אחת, ובמידה וגם כן אנחנו מציינים פה ערך, מה שכרגע לא עשינו, אז יהיה באותה השורה, פשוט בעמודה השנייה. במקרה פה זה למעשה אין פה ערך למקרו הזה, ולכן כאשר באמת אנחנו נשתמש עם אותו המי מקרו אצלנו נגיד בתוכנית, למעשה זה לא יוחלף לכלום. כאילו לא יהיה לזה משמעות, אבל עדיין אפשר למעשה לומר שאותו המקרו הזה למעשה מוגדר. כי אתם יכולים לראות, הוא נמצא פה למעשה בטבלה של הסימנים שמתחזק קדם המעבד. עכשיו, בכל מקרה, איך למעשה נוכל לבטל את אותה הגדרה של המקרו הזה? מה שנוכל לעשות זה להשתמש באותה הנחיה של קדם מעבד שעכשיו אנחנו נכיר, שהשם שלה אגב מאוד מובן, היא נקראת undef, מה שלמעשה אנחנו מספקים לה,
זה איזשהו באמת מזהה, שלמעשה מציין לנו איזשהו מקרו שלמעשה מוגדר. ואז כביכול מה היא אמורה לעשות? היא פשוט מבטלת לנו את אותה הגדרה של אותו המקרו, ולכן, בתוך אותה הטבלה הזאת של סימנים שמתחזק דם המעבד, היא כבר למעשה לא תימצא. ולכן, אותה הגדרה של אותו המקרו שלנו, מהי מקרו הזאת כבר למעשה לא מוגדרת. עכשיו, גם אפילו אם אותו מהי מקרו הזה למעשה שהגדרנו אותה עם define, אוקיי? זה היה נגיד איזשהו באמת אותו מקרו כזה שהוא כאילו כמו פונקציה, עדיין בשביל באמת לבטל את ההגדרה שלו, לא נצטרך לעשות פה סוגריים עגולות או כזה דבר או אחר, אנחנו פשוט נטו נותנים פה את המזהה עצמו וסלמת. אוקיי? עכשיו, כאשר אנחנו עושים כזה דבר, בסופו של דבר נוכל באמת להשתמש כביכול באותו המקרו שביטלנו את ההגדרה שלו, כלומר באותו השם הזה מהי מקרו, ולמעשה להגדיר מקרו חדש, וגם כן אפילו יכול להיות ממש שונה לגמרי מאותו המקרו הזה שעשינו קודם לכן. אני אפילו אעשה יותר מזה, נגיד בדוגמה שאנחנו נראה, אני אראה שנגיד אותו איזשהו מקרו מסוים שהוא כאילו פונקציה, אוקיי? אני אחרי זה באמת אעשה לו undef, וגם כן בכלל ישמיש את אותו השם של אותו המקרו כזה, אוקיי? לשהוא יהיה בכלל מקרו שהוא יהיה כאילו קבוע. אנחנו נראה באמת שאפשר לעשות כזה דבר, בעזרת באמת אותו ההנחיה הזאת כאן. עכשיו נדבר על עוד כמה דברים שקשורים לקדם מעבד, אז יש לנו פה את אותו ה-defined הזה, זה למעשה אופרטור של קדם מעבד, שמה שבגדול הוא עושה, אנחנו שולחים אליו למעשה איזשהו מזהה, הוא מעריך פה את אותו המזהה שאנחנו שולחים אליו, ולמעשה בודק האם הוא מוגדר או לא, במידה וכן הוא מחזיר לנו ערך שונה מ-0, במידה ולא הוא מחזיר לנו 0, שלמעשה הכוונה עצמה לשקר. עכשיו, בכל מקרה, כמו שלמעשה יש לנו תנאים שאנחנו מכירים, נכון, if, else, if, else וכו', אז בגדול, נכון, כאשר אנחנו מדברים על תנאים רגילים, יש לנו פה למעשה את כל הקוד הזה עצמו, אוקיי? אז אם נגיד זה אותו if, זה נגיד אולי נעשה צבע אחר, else if, ונעשה נגיד צבע אחר, יש לנו פה את אותו else. בסופו של דבר, בקובץ עצמו כן קיימות פה אותם ההוראות, פשוט הבקרה עצמה של התוכנית, למעשה קופצת תלוי בתנאי עצמו שמתקיים. אבל יש לנו מה שנקרא הנחיות שקדם מעבד שהם למעשה תנאים. קודם כל, איך הדבר הזה למעשה נראה, אתם יכולים לראות, זה מתחיל כמובן בסולמית, אז יש לנו סולמית if, סולמית el if, כלומר else if, וסולמית else. עכשיו, גם כן יש לנו עוד כמה נוספים שהם למעשה קיצור, כמו שאנחנו נראה עוד מעט, אז בכל מקרה אפשר להגיד שלמעשה בין כזה כל if או if def או if and def או וריאציות שונות, יכול להיות לנו למעשה שיש שם el ifים, כלומר else ifים, ואו באמת גם כן else. אבל בסופו של דבר כל הסיפור עצמו מתחיל עם אותם ה-if'ים וכל הווריאציות האלו, ולמעשה חייב להסתיים באותו ה-end-if. אז מה בכלל הקטע של אותם באמת התנאים האלו של קדם המעבד, מה הם בכלל למעשה עושים? אז בואו ניתן פה איזושהי דוגמה, נגיד שיש לי פה את הקובץ הזה כאן, נגיד 1.c. השתמשתי נגיד באמת באותה הנחיה לקדם המעבד עם אותו התנאי הזה, בסדר? ונגיד אני אומר שמה שבגדול אמור לקרות עם התנאי הזה, זה הדברים הבאים. מה שלמעשה יקרה, כאשר אנחנו מדברים על אותו השלב עצמו של אותו הקדם מעבד, אוקיי? אני כוח לרשום את זה. אז בגדול, כאשר באמת הדבר הזה למעשה מתבצע, אנחנו אמורים לקבל פה למעשה פלט של אותו הקובץ אחרי שקדם מעבד למעשה עבד עליו. אז בגדול, מה אומר את הדבר הזה? אם לצורך העניין, התנאי הזה למעשה יתקיים, אני באמת את אותם ההוראות שקשורות פה לאותו התנאי, למעשה ישתול אותה אם תרצו, באמת באותו הקובץ של הפלט של אותו הקובץ הזה שעבר באמת את אותו תהליך ראשוני של אותו קדם מעבד. במידה והתנאי הזה למעשה לא יתקיים, אז אותם ההוראות האלו למעשה לא ישתלו בתוך אותו הקובץ. אוקיי? אז זה הפואנטה עצמה. עכשיו, אנחנו גם כן נוכל לראות שיש לנו למעשה קיצור, אז אם למעשה אמרנו שאנחנו יכולים להשתמש פה עם if, ואנחנו גם כן יכולים להשתמש עם אותו האופרטור הזה defined, ולמעשה שילוב של שניהם זה למעשה אומר, האם באמת אותו המזהה הזה, מהי מקרו למעשה מוגדר, אז נוכל למעשה לקצר את זה, אתם יכולים לראות, ל-if def. כמובן, אז גם כן אותו רעיון לעשות if and def, אם אנחנו רוצים לבדוק אם אותו המזהה למעשה לא מוגדר. כתבתי פה תוכנית שלמעשה תעזור לנו להבין את אותם שני הדברים שדיברנו עליהם עכשיו, שזה למעשה אותם התנאים של קדם המעבד, ובנוסף את אותו עניין של ביטול הגדרה של מקרו ולמעשה הגדרה שלו מחדש. אז קודם כל בואו נתחיל עם אותם התנאים של קדם המעבד. קודם כל אתם יכולים לראות הנה פה אותו המקרו שלנו max, שהוא למעשה מתנהג כאילו פונקציה, שבגדול למעשה בודקת מי ביניהם גדול יותר. אותו הדבר גם כן הפונקציה הזאת max, רק שהיא באמת רק עבור פלוטים,
אבל בואו באמת נגיד שאנחנו זורמים רק עם פלוט, אוקיי? אז ככה שבגדול, כאילו סוג של באמת אין הבדל, אם אנחנו נשתמש בזה או בזה, לא בדיוק, כאילו, התוצאה עצמה היא תהיה אותו דבר, התהליך עצמו יהיה אחר, אבל בכל מקרה. עכשיו, התוכנית שלנו, מה שבגדול היא עושה, יש לנו פה שני משתנים לוקליים, שיש בהם מספרים עשרונים, אוקיי, פלוט, ויש לנו פה עכשיו, אתם יכולים לראות את אותם התנאים של גדר המעבד, ואתם כן תראו משהו נחמד, שלפחות כרגע איך שזה באמת הדברים עצמם נמצאים, זה למעשה קולט, שבסופו של דבר, התנאי הזה שכאן למעשה לא מתקיים, אתם יכולים לראות, זה עושה זה טיפה בצבע כזה יותר בהיר. זה לא תמיד בהכרח ככה, זה פשוט במה שסביבת העבודה שאני נמצא בה, וככה זה מאוד נחמד. אבל לא גדול מה אנחנו למעשה אומרים, אני למעשה אומר את הדבר הבא. אנחנו עכשיו רוצים לבדוק האם אותו המקרו הזה בשם מקס, האם הוא מוגדר. במידה והוא מוגדר, מה שנרצה שיתווסף לנו בסופו של דבר לקובץ, זה למעשה ההוראה הזאת, אוקיי? ולמעשה גם כן היא תתבצע. עכשיו, בגלל שלמעשה התנאי הזה יתקיים, נכון? אז זאת אומרת שהתנאי הזה כמובן בהכרח אז לא מתקיים. ולכן בסופו של דבר ההוראות של שכאן לא יתווספו לנו לקובץ שלנו, כאשר אנחנו באמת נעשה את זה בצורה הזאת. והנה פה אותו הסוף של אותו התנאי הזה, אותו ה-NDIF. ואנחנו אומרים שזה קשור לנו לאותו המקרו הזה מקס. אז לפני מעט שנריץ את זה, בואו נעשה לנו מק, נעשה לנו פרי. ותראו מה יש לנו עכשיו בפלט של אותו הקובץ שעשנו אותו, שעבר עליו אותו כתר מעבד. אז בואו נראה, אתם יכולים לראות שבסופו של דבר מה שלמעשה נכנס לי פה או הושתה לי פה לתוך אותו הקובץ, זה נטו בדיוק אותה ההוראה הזאת כאן, אוקיי? אז אם אתם יכולים לראות רק אי, ההוראה היחידה באמת שיש לנו כאן. הדבר הזה בכלל לא מתווסף לנו לקובץ, זה אין פה את אותו עניין של כמו התנאים שהקוד עצמו למעשה נמצא בקובץ, רק בקרת התוכנית למעשה משתנה בהתאם. פה זה בכלל מלכתחילה, לא בכלל יושתה לנו בקובץ, אוקיי? אז מה שלמעשה יקרה לנו במידה ולצורך העניין אותו המקרו הזה, מקס למעשה מוגדר, אני רוצה פשוט לחשב את המי גדול מביניהם, A או B, על ידי באמת אותו המקרו. אז לכן באמת תהיה לי פה אותו ה-I מקרו, אוקיי? ובגדול אז, עכשיו פה אותו הגדם מעבד למעשה פורס לי, מה לגרון? אותו הגדם מעבד למעשה פורס לי פה את אותו המקרו, כמו שאתם יכולים לראות כאן. וזהו בגדול. אוקיי, עכשיו אם אני נגיד עכשיו נעשה פה מייק, כבר עשיתי פה על זה, ונעשה פה פרוג, אתם יכולים למעשה לראות שבאמת הדבר הזה מה שקורה לנו, אז IM מקרו ובאמת 6.7 זה הגדול מבין שניהם. עכשיו אם אני משנה את זה, אם אני מוריד פה את אותו ההערות, תשימו לב מה אני למעשה עושה, אני אומר שאני למעשה עכשיו מבטל את ההגדרה עצמה של אותו המקרו הזה מקס, אז כאשר אנחנו מסתכלים על התנאי הזה, אתם רואים אחר גם כן זה היה טיפה יותר בהיר, אז התנאי הזה בגדול לא יתקיים, כי אותו המזהה הזה מקס למעשה לא מוגדר, אוקיי? ולכן אותו האלס הזה למעשה מתקיים, אז כאשר אנחנו מדברים פה על אותו קדם מעבד, מה שלמעשה הוא יעשה, הוא ישתול לנו למעשה את הדברים הללו, נכון? אצלנו באותו הקובץ, כאשר באמת את אותו המקרו רק, אז כמובן הוא באמת עושה פה את אותה העניין של החלפת מחוזות, כמו שראינו קודם לכן שהוא פרס את זה, אוקיי? אז במקרה הזה מה אני אומר, במידה ואותו המקרו הזה מקס לא מוגדר, אז קודם כל בוא רגע ניכנס לדבר העיקרי, שלמעשה אז בגלל שאני לא יכול להשתמש במקרו ואני רוצה לדעת מי מביניהם גדול יותר, אז אני אשתמש באלטרנטיבה ולמעשה אשתמש באותה הפונקציה הזאת מקס. עכשיו מה שכן, כדי באמת להראות לכם שאפשר, אחרי שאנחנו עושים באמת אנדף לאיזשהו באמת מזה, לאיזשהו מקרו, אז באמת נוכל לעשות כאילו כביכול redefinition, אוקיי? אז אתם יכולים לראות, אני לוקח פה את אותו המזה הזה מקס, ובכלל נותן לו משמעות אחרת, אם קודם לכן הוא היה בכלל כאילו פונקציה, עכשיו אני אומר כאילו הוא קבוע, ונגיד אני אומר שהערך שלו יהיה 9. אז בגדול כדי המעבד, למעשה כאשר באמת הוא יבוא ויחליף פה את אותו המקס ל-9. אז בואו נעשה רגע קונטרול S, מה עשיתי, ונעשה make pre, ונוכל לראות תוצאה, אתם יכולים לראות, אז מה שלמעשה קורה לנו, בגדול אז ההוראות האלו למעשה מתבצעות. עכשיו למה את זה אנחנו לא רואים? כי עוד הפעם זה למעשה הוראה לקדם המעבד שלמעשה אומרת לו כאשר אנחנו נשתמש באותו המקס הזה, נכון? אז פשוט תחליף לי את זה פה ל-9 כמו שבאמת הוא עושה, אוקיי? ואתם יכולים לראות רק באמת שתי אלו באמת הושתלו לנו לקובץ והדבר הזה לא הושתל. אז זה למעשה מה אותם התנאים האלו עושים, וככה למעשה אנחנו יכולים לבטל הגדרה של מקרו וגם כן להגדיר אותו למעשה מחדש.